שלום לכולם. פרשת השבוע, פרשת עקב, קדושה בברכות ובשפע טוב שעתיד הקדוש ברוך הוא להריף על עם ישראל. אלא שכל הברכות הללו תלויות בקיומו של תנאי אחד. ככתוב, והיה עקב תשמעון את המשפטים האלה ושמרתם ועשיתם אותם. רש"י שאל, מדוע הפרשה איננה משתמשת במילת התנאי הרגילה, אם, והיה אם תשמעו. על מה רומזת המילה עקב? ורש"י מביא את המדרש שזה רומז למצוות שאדם דש בעקביו. כלומר, מצוות שאדם מזלזל בהן. אבל ביטוי ברש"י, במדרש, הוא, הוא הרבה יותר אלים. מצוות שאדם דש בעקביו, לא שהוא מזלזל בהם, אלא הוא דש בהם. על מה מדובר? נראה שמדובר על מי שתקוע עוד בפרשת ויתחנן. זו הפרשה שמדברת על הדברים הגדולים, על קבלת התורה, על מעמד הר סיני, פרשת שמע, שיש שם האמונה והאהבה ואיחוד השם. אז יש כאלו שהם מקבלים, הם, הם, הם מאמינים. בייחוד השם ובאהבתו, אבל המצוות? מה זה חשוב כל כך? מדוע יש להקפיד על הפרטים? האם לקדוש ברוך הוא בשנה אם הוא שוחט מהצוואר או שוחט מהעורף? לזה באה פרשת עקב, שבסופה מופיעה פרשת והיה עם שמוע. זו הפרשה שמדברת על תשומת הלב דווקא לפרטים הקטנים. כמו שנאמר בפרשה, מה השם אלוהיך דורש ממך כי אם שלנו, מה בסך הכל ביקשתי? עוד דקדוק, עוד הימנעות מדבר שאסור, עוד ברכה, עוד מצווה. בסופו של דבר, פרוטה מצטרפת לפרוטה וכולם ביחד מצטרפים לחשבון גדול ששקול לא פחות מאשר הדברים הגדולים. הגמרא במסכת סוכה אומרת שלעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא שוחט את יצר רע בפני הצדיקים והרשעים. הללו בוכים ולנו בוכים. הצדיקים בוכים כשנדמה להם כהר, והם שואלים איך יכולנו לכבוש את ההר הגבוה הזה. והרשעים בוכים מפני שנדמה להם כחוט השערה, איך אנחנו לא עברנו, איך לא חתכנו את חוט השערה. שאלת השאלה מי צודק, זה הר או חוט שערה? התשובה היא שניהם צודקים, זה הר של חוטי שערות. אלא שבעולם הזה זה הפוך ממה שבעולם הבא. כלומר, הצדיק, שהוא ירא השם, הוא רואה לפניו חוט. אז הוא חותך אותו, הוא הולך והוא חותך, מה הבעיה? ועוד חוט ועוד חוט. ואז, לאחריו יש מיליוני חוטים שהם מצטברים ונראים אר, אר של חוטי שערות. אבל מי שאינו צדיק, צדיק הוא מי ששומע בקול השם במדויק, אז כשהוא ראה חוט שערה, אז הוא אמר, מה זה חשוב? אז הוא דש אותו בעקביו, הוא זלזל בו, הוא רמס אותו. אולי בגלל שהוא חשב שיהיו הרבה חוטי שערות. אבל אחר כך, בחשבון הכולל והסופי, הוא אמר, מה, מה, מה הבעיה? מה הבעיה? עוד חוט שערה ועוד חוט שערה. נלך בעקבותיו של אברהם אבינו. אברהם אבינו הכיר את בוראו בגיל שלוש, ואחר כך הוא המשיך וחי עוד עקב שנים. הקדוש ברוך הוא אמר עליו, עקב אשר שמע אברהם בקולי וישמור משמרתי חוקותיי. אברהם אבינו שמע בקול השם עד שהוא זכה מלבד להיותו אוהב השם הגדול, גם לתואר של הרי השם, כמו שאמר לו הקדוש ברוך הוא בפרשת העקדה, אתה ידעתי, כי ראה אלוהים אתה. אבל נלך בדרכו של אברהם אבינו ונזכה לכל השפע הגדול של הברכות האמורות בפרשת השבוע. שבת שלום.